שעה 12 אנחנו בהחלט יכולים להתחיל, אלונה. בסדר, יופי. אז שלום לכולם, ותודה שהצטרפתם אלינו למושב הזה. זה מושב מאוד מיוחד, למרות שהייתי במושבים קודמים, במושב קודם בכנס הזה, וגם שם דיברו על הנושאים שאנחנו מתכוונים לדבר עליהם, של הכלה ושוויוניות ולמידה מרחוק, אבל אצלנו השיח יהיה סופר אותנטי, כמו שאמרה רבקה ודמני במושב הקודם, סקרים, מחקרים, זה הכל מצוין, אבל צריך לשמוע את הקולות של הסטודנטים ואת הקולות של האנשים שמייצגים את הסטודנטים, האנשים שמייצגים באופן אותנטי את הסטודנטים, וזה מה שאנחנו נעשה. אז באמת המרחב המקוון מציף פערים בין סטודנטים מקבוצות אוכלוסייה שונות, בגלל כל מיני היבטים שקשורים לנגישות, לטכנולוגיה, למיומנויות טכנולוגיות בלתי מספקות, להתאמה לקויה של התכנים ודרכי ההוראה למדיה המקוונת. וזה בכלל בלי שמתייחסים להיבטים כמו סביבת הלמידה הפיזית בבתים וכאלה דברים. לנוכח האתגרים האלה, הצפה של הסוגיות של ההכלה בלמידה מרחוק יכולה להביא למודעות בעלי העניין, שזה מרצים, בעלי תפקידים במוסד האקדמי, לגבי הצורך בהתאמת ההוראה והלמידה מרחוק לכל הקבוצות באוכלוסייה. בכך לנצל את היתרונות שאנחנו יכולים להפיק מהלמידה המקוונת. בפאנל שלנו, שהכותרת שלו היא שוויוניות חברתית בהוראה מרחוק, קיבצנו בעצם מרצים, סטודנטים, יזמים, שמתמקדים בטיפוח של האוכלוסיות הייחודיות האלה, והם יציגו אתגרים של למידה מרחוק בהקשרים רב תרבותיים, רב שפתיים, בהתייחס לאוכלוסיות עם צרכים מיוחדים ולאוכלוסיות ייחודיות אחרות. אנחנו נדון בדרכים להתמודד עם האתגרים לטובת הקבוצות האלה הייחודיות ולטובת כלל הלומדים מרחוק, כי אנחנו מאמינים שבעצם כשאנחנו ניגשים לאוכלוסייה ייחודית, אנחנו בעצם ניגשים לכל האוכלוסיות. כל אחד מהדוברים יציג במשך 5 דקות, לצערנו הזמן קצור, את מאפייני האוכלוסייה שהוא מתמקד בה, את האתגרים שהאוכלוסייה הזאת נתקלת בה, ואת ההצעות הראשוניות להתמודד עם האתגרים האלה. הנושאים האלה קיבלו יתר תוקף בדיון ההורי, בגלל כל המצב שנבע או שנכפה עלינו כתוצאה ממגפת הקורונה, שהכריחה אותנו ללמוד מרחוק, אבל אנחנו זאת רוצים לראות איך אנחנו יכולים להתמודד עם זה. בכלל, אם השארנו אוכלוסיות שונות מרחוק, ואם חתנו בכלל, שלא התייחסנו לאוכלוסיות האלה. אז הנה, אנחנו לא חתנו ולא פספסנו, והמושב הזה הוא מושב שבדיוק מתייחס להיבטים האלה, ואנחנו נתחיל עם אסמה. אסמה, בבקשה. שלום שלום, צהריים טובים לכולם, מרחבה, אהלן וסהלן. זו הפעם הראשונה, אלונה, שאני משתפת בכנס, ואני מחוץ למסגרת האקדמית. האמת שאני אחרי 19 שנים באקדמיה הגשתי התפטרות, ואמרתי לעצמי, קידום הדיגיטציה בחברה הערבית, אני רוצה לעשות אותה בתפיסה אחרת, בסגנון אחר. ולכן אני אשתף אתכם בדברים שאני כאילו חקרתי גם בלמידה מרחוק, ואני לא ארחיב יותר מדי בגלל הזמן, אבל העשייה שצריכים בחברה הערבית היא אדירה. התפיסה צריכה להיות מאוד גמישה, בשותפות הרבה יותר פתוחה ממה שהמסגרות השונות לצערי הרב מאפשרות. אז אני אציג את תמונת המצב הכללית אני חוקרת אותה גם מהדוקטורט מ-2010, אני חוקרת פערים דיגיטליים בחברה הערבית, והמשכתי את זה עם איגוד האינטרנט הישראלי, ואני גם במסגרת ה-19 השנים באקדמיה, עסקתי בפדגוגיה חדשנית מקוונת, אבל כל הזמן צף הנושא של הסביבה הדיגיטלית. אז אני אספר פה קצת על הפערים הדיגיטליים, שהם מאוד מחוברים לפערים חברתיים וחינוכיים, ובתמונה כאן אני רוצה רק כאילו להבהיר את התפיסה שכבר מבחינתי היום היא אמת, שהמצב הסוציו-אקונומי הוא בעצם גורם לפערים דיגיטליים. ככל שאתה יותר גבוה, יש לך יותר נגישות, אתה משתמש טוב יותר וכו'. זה מה שיצא ב-2010 בדוקטורט, וזה מה שיוצא שוב ושוב.
מצד שני, הקידום הדיגיטציה לחברה מסוימת או לאנשים מסוימים, הוא יכול לקדם אותם מבחינה סוציו-אקונומית, זה כאילו הדדי. ופה אני עוסקת בתחום הזה, שצריך לשבור את המצב, שהמצב הסוציו-אקונומי מקטין את הדיגיטציה, ודווקא לקדם את המצב הסוציו-אקונומי לחברות שנמצאות בשוליים דרך הדיגיטציה. עכשיו, תמונת מצב באופן כללי בישראל, המצב שלנו הוא ממש לא טוב מבחינת המיומנויות הממוחשבות, כאילו אלה הנתונים של הפיאק שמראים שבישראל היא מהמדינות שהכי הרבה נשרו מהמטלה הממוחשבת וכאילו גם לא הצליחו ביישום. מה? את מקדמת שקפים? כי אנחנו רואים אותו שקף כל הזמן. כן? כן. אז אני אערוך שיתוף שוב. אוקיי, תודה. הצגתי פה את מנתוני הפיאק מראים שבישראל בעצם מהמדינות שהכי הרבה, נגיד המיומנויות הממוחשבות לתלמידים נמוכות ולא כאילו מוותרים עליהם ולא מצליחים בהן. ואם נסתכל על נתונים שמשווים בין החברה הערבית לחברה היהודית בכלל, בכל העניין של מיומנויות חינוכיות ולימודיות, אז אנחנו רואים פערים מאוד רציניים שנמצאים כבר במערכת החינוך. עכשיו, ללא קשר בטכנולוגיה, זה המצב. וכל הנתונים שנסתכל עליהם בלמ"ס, אנחנו רואים פערים בכל הממדים. עכשיו, מבחינת הפערים הדיגיטליים, אם נסתכל על הנגישות, אנחנו רואים שהנגישות מטלפון סלולרי, כאילו לא, הפער הוא כמעט ולא קיים. אז כמעט 84% מכלל האוכלוסייה יש להם נגישות לאינטרנט מטלפון סלולרי, אבל אם נסתכל על הנגישות ממחשב, אנחנו רואים רק כ-50% מהבתים יש להם נגישות למחשב עם קו אינטרנט, וזה פער אדיר. ואם אנחנו מדברים על התקדמות חברתית, אנחנו יודעים, אם אתה רוצה ליצור מידע, אם אתה רוצה להתפתח, אתה לא ניגש לסלולרי, אתה ניגש למחשב, וזה מדד וממד מאוד חשוב. בתקופת הקורונה, אני כל יום יש לי וובינרים, הרצאות, סדנאות, קורסים, למורים, למנהלים בחברה הערבית ובמערכת החינוך. ופה יש את שאלתי אותם, כאילו, איזה 3 רגשות היו לך בתקופה האחרונה? כמובן זה הציור הזה בערבית, אבל אלה הרגשות שהכי הרבה היו, זה לחץ, חרדה ופחד. אני לא שאלתי איזה רגשות שליליות, אני רק שאלתי איזה רגשות בכלל יש לכם, והמשיבים כאן הייתה קבוצת מורים. עכשיו, רק לדמיין, אם רוב המורים הרגישו לחץ, חרדה ופחד, איך זה ישתקף גם על ההוראה שלהם לתלמידים, ואיך זה ישתקף על התלמידים. בסקר אחר שערכתי באחד הוובינרים גם למורים, שאלתי על האתגרים המרכזיים שהיו להם בהוראה מרחוק בזמן הקורונה. שני הגורמים הכי גבוהים היו האווירה הביתית, האווירה בבית, וגם קו האינטרנט, התשתיות, ניתוקים וכו', ואז גם שאלתי על הסביבה בכלל שישנה. מה שיצא, וזה נתון בעידן שלנו, במיוחד בתקופת הקורונה, לדעתי הוא מזעזע. 56% לאלה שכבר יש להם אינטרנט, היו להם תקלות ובעיות בתשתיות. זאת אומרת, לא יציבות, איטיות, ולכן כל מי שכאן היה לו הזדמנות לפגישות ולזה, הם סטודנטים או מורים, ראיתם עד כמה התשתיות לא היו יציבות, והכל לאט לאט מתעתע וכו', זה דבר שחזר על עצמו הרבה. דבר שני, זה נגישות למחשב בתוך הבית למשפחה. זה 57% אמרו שמאלה שכבר יש להם מחשב, כן? אנחנו מדברים על 50% שכבר יש להם, מתוך אלה 57% אמרו שיש לנו מחשב אחד לכל המשפחה, וכאן זה היה האתגר. אם ילד אחד יש לו זום, אם המורה שלו בכיתה, אז הילד השני הוא חייב להיות מנותק, אז זה עוד בעיה אחרת. אז כמות ואיכות, זה לא רק נגישות, אלא מה הם מאפייני הנגישות? זה המימד שאני רוצה להבהיר פה. אז נגישות זה לא עצם שיש לי אינטרנט, אלא מהי איכות האינטרנט, איזה מכשירים יש לי נגישות.
ודבר אחר, ממד אחר שנמצא בסקר שערכתי, שרוב התקשורת של המורים עם התלמידים הייתה דרך הוואטסאפ, ופחות, כאילו מעט מאוד בתי ספר היו מוכנות עם מערכת למידה LMS, מערכת למידה שמנהלת את מערך הלמידה. זאת אומרת שתדמיינו לכם איך יכול מערך חינוכי של של חודשיים או שלושה חודשים להתנהל דרך קישור כאן וקישור שם, מפספסים את זה, שולחים את זה ולא רואים את ההוא, בלי מערכת שמנהלת את כל תהליך הלמידה. וזה חיסרון מאוד רציני בבתי הספר. אסמה, 30 שניות? סיימתי, אני יכולה לסיים מתי שתגידי. אוקיי, סיימתי. אחרי זה על השאלות, תודה, אלונה. אסמה, את העלית נקודה מאוד חשובה, והיא שחייבים להיות תנאים הכרחיים. עוד לפני שאנחנו מדברים על הפדגוגיה ועל ההתאמה של הלמידה, קודם כל צריכים להיות באמת תנאי בסיס. אז תודה רבה. התמונה הזאת היא, אלונה, רק כאילו מילה, התמונה הזאת היא, אני פה מכל ה... נגיד הסקירה שעשיתי, פה הממדים שצריכים להיות, אלה תנאי קיום של למידה מרחוק. אם יהיה זמן אחרי זה בשאלות, אז אני אתייחס לזה. תודה. מעולה, תודה רבה. יובל? אתה... שלום לכולם. אני גם משתף את המסך. רואים את המסך? תודה, כן. אוקיי, אני יובל וגנר, מייסד ויושב ראש עמותת נגישות ישראל, שמקדמת את נושא הנגישות לאנשים עם מוגבלות, בכל תחומי החיים ולכל סוגי המוגבלויות. כמובן שהיום אנחנו עוסקים בנושא נגישות באקדמיה, וספציפית בלמידה מרחוק. כאשר המטרה שלנו היא פשוטה, היא לאפשר לסטודנטים עם מוגבלות, גם בעידן הזה של למידה מרחוק, ללמוד באופן נגיש ומותאם למוגבלות של כל אחד ואחד, האישית הפרטנית המתבקשת. אני מזכיר לכולם שיש חקיקה שמחייבת את מוסדות האקדמיה להיות נגישים ולאפשר שילוב של סטודנטים עם מוגבלות, גם על ידי רכזי נגישות, מרכזי תמיכה וכל ההתאמות הנדרשות לטובת ההצלחה של המשימה. ואכן המעבר ללמידה מרחוק מציב בפנינו אתגרים חדשים. בראש ובראשונה הוא האתגר של התוכנות עצמן, הזומים, מיטינג ותוכנות אחרות, טימים וכל התוכנות שאנחנו מכירים, הן תוכנות שהן נגישות ברמה בסיסית, אם אפשר להגיד, לשימוש על ידי אנשים עם מוגבלות בראייה, שמיעה, ידיים ואחרות. אני רוצה לפתוח שנייה סוגריים, נגישות זה מילה שהומצאה מהמקור, מהמילה accessibility באנגלית, ו-accessibility היא מילה שמדברת על accessibility for people with disabilities, לאנשים עם מוגבלות. לאחרונה יש יותר ויותר שימוש במילה נגישות בכוונה קצת אחרת, כמו ששמענו בהרצאה הקודמת, בעצם של זמינות. זמינות של המחשב, של האינטרנט, של העזרים. אבל צריך להפריד ולשים לב שכאשר מדברים על נגישות, בדרך כלל הכוונה הייתה נגישות לאנשים עם מוגבלות, אז תשימו לב הרבה פעמים עושים שימוש במילה נגישות לדברים אחרים שהם לאו דווקא נגישות לאנשים עם מוגבלות. ואכן החלק השני הוא אותה זמינות של כל הציודים שללא הם כל הלמידה מרחוק לא מתאפשרת. הנושא הבא הוא אוריינות דיגיטלית למרצים ולסטודנטים, אבל שוב, פה לא מדובר על אוריינות דיגיטלית לעצם שימוש במחשב או לשימוש בתוכנה עצמה או בכלים הטכנולוגיים עצמם, אלא נגישות לפונקציות, לכלים שאותם תוכנות מאפשרות להנגיש את התוכנה. לדוגמה, הכנס הזה עכשיו, אם אני אדם חירש או אדם עם מוגבלות שמיעה, אם אין לי כתוביות ואין לי שפת סימנים, אני לא יכול לשמוע שום דבר שנעשה פה.
אז נגישות, אוריינות דיגיטלית, בהקשר הזה, זה איך להפעיל את הכתוביות, איך להפעיל שפת סימנים, איך אני עושה את זה, הן כסטודנט, ואיך אני מארגן את זה, הן מהצד השני כמרצה. וכמובן, זה הרבה יותר מורכב, אבל זה גם לא מאוד מסובך. לכן, השלב הבא הוא בעצם המודעות לנושא, ההכשרה של המרצים, איך מעבירים שיעור כאשר יש לך סטודנט עם מוגבלות כזו או אחרת, איך אתה מתאים את החומרים, איך אתה מנגיש אותם, איך אתה מנהל את השיעור עצמו, מבחינת שפה ודיבור והסברים. לדוגמה, אם יש סטודנט עיוור, אני צריך לתאר לו את השקפים שרואים, כי הוא לא יכול לראות אותם. אם הוא סטודנט, הוא לקוי שמיעה, אני צריך להגיד מי הבן אדם שמדבר, כי הוא לא יודע מי הבן אדם שמדבר. וכמובן בסוף, נושא המבחנים. הדרך לעניין, להשיג את המטרות האלו, היא קודם כל התעסקות עם הפעילות ישירה, עם המוסדות, אבל קצת לפני זה אנחנו מנסים לקדם חקיקה, בכלל בעידן של מעבר לטכנולוגיות, שכל הטכנולוגיות העתידיות, וכאלו שהן גם מחשביות, אבל שהן B2C, שהן משמשות, במקרה הזה את הסטודנטים ואת המרצים, אבל בכלל כל תוכנה או טכנולוגיה שמשמשת את הלקוח, את האזרח, את התושב, אנחנו רוצים שתהיה נגישה מראש לשימוש על ידי אנשים עם מוגבלות. דבר נוסף שצריך לעשות זה להשקיע בהנגשות של הטכנולוגיות, לדוגמה, שיהיה לדוגמה אפשרות לתמלל כנסים מסוג הזה בלמידה מרחוק לעברית באופן אוטומטי ברמה גבוהה. כיום זה דבר... 30 שניות. דבר שלא מתאפשר. כל נושא של ההצטיידות הטכנולוגית של הסטודנטים, הכשרה, גם של המורים, של המרצים, וגם של הסטודנטים, ולמידה ולהקפדה שכל מה שאתם מכינים, כל מה שאתם מקליטים מראש, להקליט מראש נגיש כדי שזה יישאר הלאה, כי להנגיש רטרואקטיבית תמיד יותר יקר. אז עמותת נגישות ישראל מובילה את זה, ושמחים לשיתוף פעולה עם איטל, עם האקדמיה, עם הסטודנטים, ופיתחנו גם מדריך בעניין, אז כל מי שמתעניין בעניין מוזמן לפנות אלינו, ותודה. יובל, תודה רבה. זה מרתק, באמת המאפיינים הייחודיים של כל אחת מהאוכלוסיות, ובאמת אנחנו צריכים לתת את הדעת שזה שאנחנו אומרים אוכלוסייה ייחודית, זה לא אומר הרבה, צריך להתייחס למי באמת האוכלוסייה הייחודית. חווי, תורך? חווי, רגע, עכשיו. עכשיו בסדר, נכון? לא. אז אני עוסקת בתחום של הנגשת השכלה אקדמית לנשים מהמגזר החרדי, ואני דווקא במהלך השנים ליוויתי 3,500 סטודנטיות מהמגזר החרדי, בעיקר מורות שהיו בעלות תעודת הוראה שמוכרת על ידי משרד החינוך, שהן בעצם מתקדמות לתארים אקדמיים. אני אתן קצת רקע, כל הנושא של טכנולוגיה נמצאת בהתנגדות מאוד מאוד גבוהה מצד ההנהגה החרדית. יש הרבה פחד, חשש ובאמת רצון לשמר את הקהילה מצד אחד, ולכן האינטרנט לא נכנס מהדלת הראשית. ומנגד יש היום, אנחנו כן עדים לזה שאחוזי המשתמשים החרדים במגזר, באינטרנט ובטכנולוגיות עולים במקביל. יש לפעמים פרדוקס אפילו וסתירה. אני חושבת שבגדול, אם אנחנו מסתכלים בכותרת, הקורונה הייתה הצעה מאוד מאוד גדולה ומשמעותית. אם אנחנו משווים ביחס למגזר הערבי, ששם אין התנגדות, יש שימוש מאוד מאוד נרחב, נכון שבאמת הציגו את הסוגיות של זה יותר בסמארטפון וכו'.
אז במגזר החרדי אנחנו נמצאים באזור 60%. הדובר הבא שהוא מאינטרנט רימון, הוא יציג יותר נתונים עדכניים. ואני בעצם מדברת על הסטודנטיות מהמגזר החרדי, שנקללו סיטואציה, שנרשמו ללימודים, חלקן אפילו מתוך מקום שידעו מראש שאין להם בבית אינטרנט ומחשב, ומלכתחילה נכנסו לתוכנית שהיא מתיימרת לבוא ולהנגיש להם, כשפונה אליי סטודנטית ואמרת, אבל איך אני אעשה תואר אקדמי? בלי אינטרנט, אני אומרת לה, כמו שאנשים עושים לעבודה, בלי רכב. זה יותר קשה, זה יותר ארוך, צריך לצאת יותר מוקדם, יש פקקים, אנשים מקלפים קלמנטינות לידך, אבל את עדיין יכולה לעשות את זה. הסיטואציה של, של הקורונה גם מלצה אנשים בכלל, חלקם היו בבידוד בבית, חלק מהזמן היינו בעוצר, ובעצם נמנע מחלק מהסטודנטיות שלנו גישה ישירה בעצם ללמידה והטכנולוגיה. אז כן הייתה הצעה, אנחנו יודעים שהרבה יותר משתמשים חרדים נחשפו לכלים האלו, התחברו לאינטרנט, גם קיבלנו דיווח, וגם המוסדות האקדמיים בהחלט עשו התאמה לאוכלוסייה. מבחינתי הרבה מהשיעורים לא התקיימו דווקא בזום, כדי שלא יצטרכו להיות זמינות באונליין, אבל כן הוקלטו שיחות ושיעורים. המרצים באמת הקליטו את עצמם, וחלק מהחומר נעשה בלמידה מרחוק, שבעיניי זה היה הרבה יותר קשה ומאתגר, גם ברמה הלימודית וגם ברמה הטכנית, רובן אימהות לילדים שהיו צריכות לשלב מורות, שהיו צריכות גם להתעסק בטכנולוגיה החדשה ולהורות כלפי התלמידים, גם מהצד האישי לנהל משפחות בסגר, בסגר, חולים וכאלה, וגם להמשיך בלמידה. אנחנו עדיין בתוך התהליך, אנחנו לא יודעים מה יקרה בסופו, מקיימים קשר מאוד ישיר עם הסטודנטים, לתת תמיכה, עד רמה שהיו סטודנטיות שאם היו שחות מחשב, דאגנו שיהיה להם באמת עוד מחשב בבית, וזו הייתה הזדמנות להכניס את, את הכלי הזה מהדלת הראשית. אני חושבת שבסופו של דבר, כמו כל דבר, יש פה הרבה צדדים טובים, ויש יתרונות, וכשאני מסתכלת גם על הסטודנטים שעתידים להירשם שנה הבאה, יש כאלו שכן רואים בזה הזדמנות, כאלו שגרים רחוק ואומרים, יאללה, זה ההזדמנות, אני בונה על זה שיהיה חצי שנה מקוונת, ויהיה לי יותר קל להגיע ללימודים במקום לנסוע מצפת, ומהצד השני יש באמת את, את הקושי שהטכנולוגיה לא מספיק נהירה, לא מספיק נגישה, לא מספיק זמינה. אני רואה בזה הרבה ברכה, כולנו פה באתגר, קודם כל שיהיה פה, איך אומרים, בריאות, ושנחזיק מעמד במצב הזה, ואני חושבת שזה מאלץ החברה החרדית גם לייצר הרבה פתרונות, גם מבחינת הצד של המנהיגות החרדית, כלפי השימוש באינטרנט שכבר הופך להיות משהו שהוא יותר שכיח ומדובר, וגם מבחינת לדבר על כלים חכמים, איך להשתמש בטכנולוגיה הזאת לטובה. זה ככה בכמה דקות שקיבלתי כדי לחשוף את הנושא, ואם יש לכם שאלה, אז אני שמחה, אשמח לענות. אנחנו נשמור את השאלות לסוף, אני רואה שגם כותבים וגם מתייחסים. אז מצוין, ובאמת במעבר טבעי, אנחנו נעבור אליך, ישראל, שאתה בעצם בשני כובעים, גם בכובע של סטודנט, וגם בכובע של אינטרנט רימון, שאנחנו נשמח לשמוע ככה כמה מילים על איך אתה רואה את הדברים משני הכובעים. אז בבקשה. אני אתחיל קודם כל בתור סטודנט. יש לי הרבה קשר עם המון סטודנטים, גם שלומדים איתי וגם שלומדים במקומות אחרים. כמו שחווי התייחסה לזה בציבור החרדי, נושא האינטרנט הוא נושא בעייתי, נושא שהמון משפחות מתנזרים. סטודנט בקריה אקדמית אונו, ישראל. כן. יש המון סטודנטים שמתנזרים בכלל מהאינטרנט, מכל מיני סיבות. גם רבנים יש הרבה שעדיין לוחצים על הברקס ולא נותנים לזה להיכנס, ככה שיש המון סטודנטים מחוסרי אינטרנט, מחוסרי מחשב בבית, ומצאו את עצמם בתקופה הזאת במצב לא פשוט, הוא נרשם לחוגים, הוא נרשם ללימודים פרונטליים, והוא מצא את עצמו בלי מחשב בבית, רק עם זום, שיש חלק מהמקומות שהיה אפשר רק לשמוע בטלפון, שהזום נותן את האפשרות, אבל עדיין זה לא נותן כשיש לך איזשהו משהו כמותי, ואת רוצה לראות או לשמוע קורס כזה, זה בעייתי, כשבפרונטלי אפשר להבין, אבל דרך הטלפון זה כמעט בלתי אפשרי. והאפשרות היחידה זה היה להכניס אינטרנט הבית, ולא תמיד הם יכלו, ככה שזה יצר הרבה בעיות אצל הרבה סטודנטים.
לאט לאט זה הולך לנפטר, כי אני יודע שזה נכנס בקצב, אבל עדיין יש המון סטודנטים עם הבעיה הזאת בבית, או שזה מחוץ למחשב, או שזה מאידיאל לא להכניס מחשב הביתה, או לא להכניס אינטרנט הביתה, והם מוצאים את עצמם בכל מיני מקומות, אני יודע בתור אינטרנט רימון, אנחנו עושים לילות וימים כדי להכניס אפשרות למסלולים, שיהיה הכל סגור למעט הלמידה מרחוק, למעט זום, שרק הדברים האלה יהיו פתוחים וכל השאר יהיו סגורים, כדי לתת מענה אידיאולוגי למשפחות האלה שהם צריכים אינטרנט הבית, אך ורק ללימודים, אבל עדיין זה נמצא איפשהו בעיקר במקומות שיש ועדת רבנים וכל המקומות האלה, ושם לוקח זמן לסיפור הזה להתבשל. נכון שהקורונה העיצה המון תהליכים וקרבה את זה. עכשיו זה לגבי הבעיות בעצם שיש בזום, אבל זה בעיות שהולכות ונפתרות, אבל עדיין חשוב לשים את זה על השולחן ולחשוב שיש הרבה סטודנטים עם הבעיות האלה שקשה להם. לעומת זה, הרבה סטודנטים גם אמרו לי יפוך, כמו שחווי הזכירה מקודם, יש המון בציבור החרדי שגרים במקומות זולים, כמו משפחות שעברו לצפת, עברו לחצור, עברו לגור במקומות כמו ערד, דיברתי עם סטודנטים שאפילו גרים באפולה, ששם זה זול הדירות, וזה לא פשוט להגיע ללימודים כל פעם, שעתיים נסיעה, שעה וחצי נסיעה באוטובוסים, ולהתגלגל פעמיים בשבוע, שלוש פעם בשבוע ללימודים, וזה כן נתן להם פתרון, נתן להם פתרון מצוין, והרבה סטודנטים אמרו לי, וואלה, רק תפתחו לי את המסלול הזה, רק ללמוד דרך הזום, אם אני יכול לעשות את כל התואר דרך הזום, זה בדיוק הפתרון שחיפשתי, וגם הרבה סטודנטים, יש בציבור החרדי גם בעיה ללמידה בכל מיני מקומות, אני יודע שמוסד אקדמי אונו נותן לציבור החרדי מקומות למידה בנפרד, אבל אין שם את כל התארים, יש שם כמה תארים מסוימים, זה לא כמו המבחר הגדול שיש ברגיל, ככה שהרבה סטודנטים מהציבור החרדי לא יכולים ללמוד אם רוצה, למשל אני לומד שנה ראשונה מערכות מידע, שזה אין בלימודים של החרדי בלבד, ויש לי המון חברים שגם רוצים להיכנס להרבה תחומים, אם זה ניהול בשיווק, אם זה ניהול במערכות מידע, כל הדברים האלה לא נמצאים שם, והנושא של הזום כן נתן להם את הפתרון, כי הוא אומר, אני לא מגיע לכיתה, אין לי שם שום בעיה בערבוביה, אז אני פשוט יושב בזום ויכול ללמוד את זה, ובזה אני יכול לפתור את הבעיה שיש לי עם הכיתות המעורבות וכל הדברים האלה, אז ככה שזה גם נותן מענה לציבור החרדי. זה דבר שצריכים אבל לראות איך אפשר לבשל מפה ולהתקדם עם זה הלאה. תודה רבה. ישראל, זה חשוב מאוד להשמיע את הקול של הסטודנטים, ואני כל כך שמחה שאתה הסכמת לשתף אותנו במחשבות שלך, אז באמת תודה רבה לך. ציפי, במעבר חד, מכיוון שישראל כבר אמרת שהוא מהקריה האקדמית אונו, סטודנט, אז... סטודנט ציפי, של ציפי. ציפי שותפה שלנו. סטודנט מצוין של ציפי, תדעו לכם, ישראל הוא אחד הטובים, ומה שמעניין עם ישראל, שהוא כל כך מקובל על הכיתה כולה, באמת, הוא ממש אושיה, נעזרים בו והוא עוזר, באמת, גם, הוא לא הסטודנט הרגיל, אבל הוא כל כך רגיל מבחינה זאת שהוא באמת חלק מהחבר'ה, והוא נלחם בשבילם, אפילו שלא, זה לא כל כך קשה, הוא עדיין נלחם בשבילם, וזה, והכי יפה, זה יום אחד המורה, הוא ראה שנגמרו לה טושים, בעשר בלילה אחרי השיעור הוא בא אליה עם קופסת טושים. רק שתראו מה זה, באמצע הסגר. זה ישראל. יפה. אז זכינו בישראל. יפה. אוקיי. ועכשיו ציפי? כן, וציפי. עכשיו אני. אוקיי. אני רוצה לשתף איתכם את המצגת. רגע, במקום ללחוץ על שיתוף, לחצתי על המצגת כמובן, שזה לא הייתה הכוונה. אז הנה המצגת. משתפת אותה. איפה היא בכלל? למה אני לא רואה אותה? אני אשתף את המסך, ואז אולי אני אראה משהו, לא יודע. שנייה, רגע. איפה המצגת שלי? למה אני לא רואה אותה בשיתוף? לא רואה אותה פה. רואים? זה... עוד לא רואים? שאול ווינדוס, רגע, הנה אני רואה למה. איפה עוד? אוקיי, כן, אני קבורה לה פה, סליחה. טוב. כן, אז רגע, אני אעשה...
הצגה, אוקיי. אני רוצה להציג לכם את הפרויקט שלנו, של האיחוד האירופי, שנקרא Love Distance. בפרויקט הזה, תכף אני אספר לכם מי השותפים, אבל קודם כל, מהי מטרת הפרויקט? פרויקט במסגרת Erasmus Plus, Capacity Building, שהוא נולד לפני עידן הקורונה בהרבה, והמטרה שלו הייתה לעשות אופטימיזציה של למידה מרחוק עבור לומדים מאוכלוסיות מיוחדות. תשאלו, מה הבעיה? מה חדש בזה? ובכן, מה שחדש בזה, הרציונל, הוא שדיסטנס לרנינג, למידה מרחוק, היה בז גדול, אבל בעיקר מי שבזבז אותו זה הספקים. הלקוחות לא כל כך היו שם, וגם לא כל המוסדות להשכלה גבוהה עשו את זה כמו שצריך, וגם סטודנטים פוטנציאליים, גם אם הצטרפו, מעט מאוד סיימו, הייתה נשירה, יש עדיין נשירה גדולה מאוד. וזה הביא אותנו למחשבה שאולי זה לא נעשה כמו שצריך. ולכן, ההשערה שלנו, שעליה ביססנו את הפרויקט, היא שכנראה שמה שאנחנו מציעים כרגע, צריך איזשהו טיוב, איזשהו שיפור, כדי להתאים לצרכים המיוחדים של אותן אוכלוסיות שאליהם אנחנו פונים. מי המשתתפים שלנו? הקואורדינטורים הם מפורטוגל, מהטכניון של פורטו, איזה מקום יפה, תיסו לראות. מספרד, אנחנו בחרנו אותם לפי הערים, ברצלונה וויגו, מרומניה, המכון הטכנולוגי של קלוז'נפוקה, אלה שלוש מהמדינות האירופאיות, ושתי הפרטנר קאנטריס זה אנחנו, ישראל לוינסקי, אלונה, אלונה, אונו ומיטל אלי, שגם כן אני מקווה נמצא פה, וגיאורגיה. אנחנו התחלנו לחקור את הצרכים המיוחדים של אותן אוכלוסיות, על ידי שאלונים וקבוצות מיקוד וראיונות, ואני רוצה להראות לכם נתונים ראשוניים. ראשית, הערות של סטודנטים שהתקבלו מסקר שערכנו בקריה האקדמית אונו, בקרב כלל ציבור הסטודנטים, שמתוכם כ-20% ערבים, כ-15% חרדים, ועוד כל מיני קבוצות שוליים של אחוזים בודדים. אז הטענה הראשונה שמכבידה עליהם הייתה קושי להתרכז במשך שעות לפני מחשב. הקושי השני היה אומס, קושי לתמרן בין הבית לבין הלימודים. אני תכף אדבר על אוכלוסיות עם צרכים מיוחדים, שם זה כמובן בולט יותר. איכות ההוראה, קודם כל מבחינה טכנולוגית, הקלטות ושיעורים באיכות נמוכה מבחינת מצלמה, מבחינת סאונד, מבחינת תאורה, והרבה תקלות רשת עצמה, זה בציבור הכללי, זה לא רק אצלכם. איכות גם מבחינת פדגוגינג, ראשים מדברים שזה לא מתאים, מעט מאוד אינטראקציה עם הסטודנטים, וקושי של מרצים לנהל את השיעורים מבחינת משמעת, רשות דיבור, מתפרצים, ואפילו פולשים שמפריעים וכל מיני כאלו. החסם הבא שאלו זה קושי ללמוד קורסים כמותיים שמצריכים הרבה כתיבה על לוח. מעט מרצים מצוידים בלוחות אלקטרוניים ומיומנים בשימוש בהם. והחסם האחרון היה טיפול בתקלות, מרצים לא נערכו לפולץ, לנפילות, לא היה להם קשר עם הכיתה, כשאפשר נניח להפעיל את הכיתה עד שאני אטפל בתקלה וכו' וכו'. אז זה קצת דומה למה שיש באוכלוסיות המיוחדות. אם אנחנו מסתכלים על הערות של סטודנטים מאוכלוסיות מיוחדות, אז כמובן אין אינטרנט בבית, פס צער, או אין מחשב בכלל, או יש רק מחשב אחד שעליו רבים כל בני המשפחה. כמובן יותר בלט הנושא של עומס, של לחץ, של חוסר יכולת לתמרן בין משפחה ללימודים. הנושא של שמיעות, פתיחת מצלמות, סטודנטיות חרדיות התלוננו, שבגלל שעכשיו העברנו את השיעורים יחד לסטודנטים וסטודנטיות,
הסטודנטיות נמנעו מפתיחת מצלמות, ולכן גם השתתפו פחות והרגישו מודרות בגלל הדבר הזה. ונושא אחרון, שעלה בסקר שהתפרסם אתמול בוויינט, יובל אלבשן, דיקן משפטים היוצא, פרסם אותו, סטודנטים חרדיים טענו שקשה להם ללמוד בבית, כי הם לא רוצים לחשוף את הילדים לעובדה שהם לומדים לימודי חול, בשלב זה, בשלב של ילדים רכים בשנים, שזה משהו באמת שלא חשבנו עליו, אבל זה ממצא, אני חושבת, מעניין, ספציפי לאוכלוסיות החרדיות שלנו. אם מסתכלים על סקר שעשינו בקרב סטודנטים, אז תראו שעדיין רוב הסטודנטים מעדיפים לימודים פרונטליים, אתם יכולים לראות, זה לימודים מקוונים, זה לימודים פרונטליים, סליחה, זה לימודים מקוונים, זה לימודים פרונטליים, ובכל האוכלוסיות עדיין מעדיפים לימודים פרונטליים ולא מעדיפים לימודים מקוונים, אבל יש הבדלים בין האוכלוסיות בעדפות של אופני הלמידה האחרים. תודה רבה. תודה רבה מאוד, ציפי. זה נותן לנו גם נקודת מבט באמת מוסדית, ותודה על הצגת הפרויקט שלנו. פרויקט שעוד יותר קיבל משמעות לנוכח המשבר העולמי של מגפת הקורונה. עוד על הפרויקט אפשר לראות גם בחומרים שמצורפים למושב, גם חומרים של המציגים הרים. אלי, אפרת, כמה מילים? כן. כן, אני אשמח להוסיף מהצד של מיטל, לפרויקט של מיטל שותפה, לפרויקט שאותו הציגה הרגע ציפי, שבעצם פרויקט מחקר שחשוב לו מאוד להשמיע את קולם של הלומדים, וכשאנחנו עושים איזשהו drill down למצוא את המאפיינים של הלומדים, אנחנו רואים שהאוכלוסיות הייחודיות או הקשיים נובעים באמת גם מבעיות של פריפריה חברתית, מגזרים ייחודיים, לקויות פיזיות, נוירולוגיות, נפשיות, וכולנו בסופו של דבר לומדים ייחודיים ברמה כזו או אחרת, וחשוב לנו בפרויקט ברמה המערכתית, לא רק באקדמיה ספציפית, אלא אנחנו כמיטל יכולים לשתף פעולה עם מוסדות שונים אקדמיים בישראל, כדי באמת להיות שותפים למחקר, אחד מהם זה השאלון שהכנו, ואנחנו נשמח, העלינו אותו למושב, ונשמח אם תוכלו לענות עליו, כדי לנסות בדריל דאון לאפיין את הקשיים ואת האתגרים, ולראות איך באמת הלמידה המקוונת יכולה להיות בהרבה מובנים הזדמנות להעצמה, גם לתיוג של חומרי למידה, שיהיו מותאמים יותר לאוכלוסיות השונות, ולמצוא פתרונות טכנולוגיים ופתרונות פדגוגיים, עם העצמה של אוריינות דיגיטלית, גם בקרב סטודנטים, וגם בקרב מרצים. אז הפרויקט הזה והמחקר הוא באמת בתחילתו, ומיטל שמחה להיות שותפה לו. תודה רבה, אפרת. תודה רבה, אפרת. ועכשיו בעצם אנחנו, מאחר שזה פאנל, זה לא מושב של הציגים מלבד, אז כן חשוב לשמוע את האנשים, ואני רוצה מעבר להגיב לדברים או לשאול שאלות, גם לשמוע אם יש למשתתפים מה לומר לגבי אתגרים של למידה מרחוק במקום שלהם, בהתייחס לאוכלוסיות הייחודיות, אז אנחנו נעשה את זה אולי באופן של לכתוב את זה, מי מעוניין להציג, ואנחנו ניתן את רשות הדיבור לפי הסדר. אז אם יש מישהו שרוצה לתרום לגבי... אוקיי, בטי, בבקשה. שלום לכולם, נעים מאוד. אני בטי שרייבר מסמינר הקיבוצים, אני ראש התוכנית לתואר שני בטכנולוגיה בחינוך, אבל בכובע של השאלה הזאת אני גם אשת צוות במרכז מהות, שזה מרכז לסטודנטים עם לקויות למידה והפרעות קשב, שאני חברה בו כבר שנים רבות. ואנחנו... עשינו איזשהו סקר וגם עבדנו במהלך כל התקופה הזאת עם הסטודנטים שלנו וניסינו ללוות אותם לאורך התקופה בכל מיני צורות.
ואחד הדברים שעלה מאוד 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 חזק, זה הנושא הזה שהם מרגישים כל הזמן באוויר. הם מרגישים לא מחוברים לקרקע. הסיבה היא שכל מרצה באמת יש לו את הסגנון הוראה שלו. יש מרצים למשל ששולחים מצגת וזהו, והם לא מלמדים אותה, הם פשוט אומרים תלמדו, ואחר כך יש מבחן או מה שאין זה, אלה המרצים שממש לא התמודדו עם הטכנולוגיה. יש מרצים שהם בהחלט יותר טכנולוגיים, אבל אז מתחיל הסיפור שכל מרצה שולח את החומרים ואת כל הלמידה ואת המשימות בפלטפורמה אחרת, אם זה וואטסאפ, אם זה מודל, אם זה מיילים, אם זה, ואז הם מתחילים לחפש, איפה, איזה מרצה שלח, איפה ומה ולמה ומתי, כי יש משימות שהן משבוע לשבוע, ויש כאלה שהן רק פעם בסמסטר. בקיצור, אנחנו מצאנו סטודנטים שפשוט לא יודעים איפה הידיים והרגליים שלהם, וזה דבר אחד. הדבר הנוסף, שמאוד על החזק, ואני יודעת שזה לא רק אצלנו, לא רק כסטודנטים, אלא גם כתלמידים, וגם יצא דוח על זה עכשיו, זה הפן החברתי. אני חושבת שצריך לשים יותר דגש, ופחות על הלמידה כלמידה, אלא יותר על החיבורים החברתיים בין התלמידים, ואני כבר לא זוכרת אם זה היה עכשיו, לא, זה היה בהרצאה הקודמת, בחדר הקודם שהייתי, שדיברו על למידה בקבוצות. הלמידה בקבוצות, לדעתי, היא קריטית בלמידה מרחוק, שעושים אותה רק מרחוק, כי גם יש פה את החיבור החברתי, גם יש פה קצת וינטלציה, גם יש פה באמת איזשהו חיבור גם לחומר בצורה יותר ידידותית. אז החלק החברתי הוא חלק שמאוד צריך לשים דגש, הם גם דיברו על זה, שהם מרגישים נורא מבודדים ומאוד אאוט, ולא יכולים לפגוש את החברים שלהם. ואני יודעת שזה גם נכון לגבי ילדים, שהם הרגישו מאוד מבודדים בבית של מבוגרים, אז אלה שני הדברים, החלק של באמת לארגן את הלמידה באיזשהו מקום שאפשר למצוא אותה, והדבר הנוסף זה הפן החברתי. תודה. תודה, בטי. אני רוצה להתייחס, כי את דיברת על בעיות שהן בעיות אולי לא רק לגבי האוכלוסיות הייחודיות, אבל נדמה לי שישראל דיבר על זה שיש גם יתרונות בלמידה המקוונת, למשל אוכלוסיות, אנשים שגרים מאוד רחוק, והשינוע שלהם הוא אורך שעות על לגבי שעות במשך היום. אני יכולה לספר לכם על אחד המרצים במכללה שלנו, במכללת לוינסקי לחינוך, שראיינו אותו לצורך המחקר הבינלאומי, לא המחקר, הפרויקט הבינלאומי של ארסמוס, של Love Distance, שציפי הציגה את הפן של אונו, והמרצה הזה הוא לקוי ראייה, והוא אמר לנו שבבתים של אוכלוסיות עם לקויות ראייה, יש ציוד הרבה יותר משוכלל מאשר במוסד, ולכן זה יתרון מאוד גדול עבורם. האם אתם רואים יתרונות נוספים, ואולי אני שואלת את זה גם לפאנליסטים, האם אתם רואים יתרונות נוספים לכך שיש את הלמידה מרחוק? והאם אתם יכולים לחשוב על למידה מרחוק שתיתן פתרונות לאותן אוכלוסיות ייחודיות? אלונה, אוכלוסיות של ADHD, למשל, אמרו שיותר קל להם ללמוד בשקט ובקצב שלהם. ממש יש סטודנטים שפרחו לדבריהם ולדברי הוריהם, דווקא בגלל זה. עכשיו, יש לי איזושהי מחשבה, אבל היא מחשבה קצת שדורשת התארגנות ללאומית. אני חושבת שללא מרכזי למידה, אני לא מדברת על תקופות של סגר, אבל כשלא יהיה סגר, בהנחה שלא יהיה תמיד סגר, מרכזי למידה בספריות, במרכזים קהילתיים, זה משהו לדעתי שיכול לתת מענה לבעיית הבדידות, שהיא בעיה מאוד רצינית. והשאלה איך מתארגנים על זה, כי ברמת מוסד זה לא כל כך ישים, איזה מוסד יכול להרים פרויקט של עשרות נניח מרכזי למידה. אבל הרשויות, ברמת הרשויות, ברמת המל"ג, לא יודעת, האלה כן. אז זה נושא שאילו יכולנו לדחוף אותו ברמה הלאומית, זה היה טוב. ושאלה אחרונה פה שאלה דפני, ואנחנו בכך נסיים את הפאנל, שאלה ליובל לגבי מאותגרים נפשית, אם אפשר להתייחס.
כן, קודם כל, לשאלתך הקודמת, בהחלט יש הרבה יתרונות. בכלל, כל מה שנקרא טכנולוגיה מרחוק, היא לא רק בתחום הלמידה, היא בתחום הרפואה, בתחום התעסוקה, בתחום הצרכנות, זאת אומרת, אז לאנשים מוגבלות, שבעצם רוצים שוויון בכל ההזדמנויות, אין ספק שזה מייצר אופציה מאוד נוחה ושימושית, כמובן, בתנאי שאמרנו, נשיג את כל האתגרים. הנושא של מוגבלות נפשית הוא נושא מאוד מורכב, ודורש פה ניתוח שעוד לא נעשה, כי יש פה שני צדדים לתשובה, מצד אחד שוב יש יתרונות למרחוק, אבל יש גם חסרונות לבדידות ולהתמודדות העצמית, אבל זה נושא שכרגע אין הרבה מה להגיד עליו במובן שצריך ללמוד אותו, הוא נושא שזה ממש קפיצה לתחום שהוא ממש בתחילתו, ובהחלט לאור זה שיש כל כך הרבה, האוכלוסייה הזאת כל כך גדולה, זה יהיה מאוד מעניין ללמוד את זה ולחקור את זה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. אני רק רוצה להצביע על כך שהשיח שמתנהל עכשיו בצ'אט, רק מצביע על המורכבות הגדולה של עניין הלמידה מרחוק בכלל, ולאוכלוסיות ייחודיות בפרט. אני ממש מודה לכל הפנליסטים וודאי לכל המשתתפים על כך שהקדישו את הזמן ונכנסו למושב הזה, שבעיניי הוא אחד המושבים החשובים בכנס הזה, והנושא הוא נושא מאוד מאוד חשוב. תודה רבה לכולם, והמשך כנס מעניין. תודה רבה. תודה, ביי. תודה, להתראות. תודה רבה. תודה. אלונה, תודה רבה, היה אחלה מושב. מעניינים. תודה, יובל, יואב, תודה, ראיתי שנכנסת. תודה, יואב. אלונה. היה נפלא, היה פשוט מרתק. מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב. וטוב שיש לנו את הפרויקט הזה. טוב שיש לנו. ניהלת את זה מאוד יפה, אלונה. נכון. אתה רציתי להגיד, אלונה, אצלנו בבין תחומי הייתה אוכלוסייה מיוחדת שלא נכנסת לקטגוריות המקובלות כאן. יש לנו 1,500 סטודנטים בינלאומיים, והם, את יכולה להבין מה עבר עליהם בארץ זרה, מרוחקים למשפחות, בקורונה, 500 נתקעו בחול בכלל. וואו. ללמוד בזום בגלל הפרשי שעות באזורי זמן. היה פה הערכות, כאילו... מטורפת. על ההוראה הטכנולוגית, פשוט לטפל בילדים האלה, כן? זה קולג' בויז אנד גרלס, בגיל 19, בארץ זרה, את לא מתארת לעצמך מהלך כאן. אני בטוחה, ואגב, אחת האוכלוסיות שאנחנו מטפלים בהן, יואב, אחת האוכלוסיות שאנחנו מטפלים בהן בפרויקט שלנו, של Love Distance, שהוא פרויקט שממומן על ידי האיחוד האירופי ובמסגרת ארסמוס פלאס, זה סטודנטים שעברית היא לא שפת אימם. אז נכון שכאן הכוונה לסטודנטים אחרים, אבל בין היתר גם סטודנטים כאלה, שבאמת גם העניין של השפה, אבל גם העניין של התרבות, שלא לדבר על הריחוק מהמשפחות וכו'. נכון, נכון. תודה, תודה על הפניית תשומת הלב לאוכלוסייה הזאת. אלונה? כן, כן, בוא, שלום. היי, היי יואב. אני לא הספקתי, להתפרץ קודם, אבל יש לי שתי נקודות, היי יואב, שקפצו לי תוך כדי הדיבור, זה לא התחום שלי, לקויות למידה, אבל אני יודע שיש הרבה סוגים של לקויות למידה, ולמעשה מדובר פה על לקחת קורס מסוים ולהתאים אותו לאוסף שלם של אוכלוסיות, שזאת בעיה שצריך לתת עליה את הדעת, כי מה שאני מתאים לסוג מסוים של קושי למידה, לא בכך מתאים לסוג אחר. הנקודה השנייה שלא ראיתי ששמעתי לפה התייחסות, זה שלמעשה כשמדברים על מטווח ארוך של למידה מקוונת, יש ויהיה עוד יותר מאגר מאוד גדול של קורסים סטנדרטיים, מקוונים, טובים, שאין טעם לעשות אותם מחדש, אבל כן צריך למצוא דרך להתאים קורס קיים לאופנים שונים או לסוגים שונים של קשיי למידה, וזה משהו שיכול להפיק תועלת
רבה הרבה יותר מאשר לייצר אותה מחדש. בוודאי אם אני צריך להתאים כל אחד לניש כמה נישות. לגמרי. אני בהיותי במקור מתחום החינוך המיוחד והפסיכולוגיה, אני יודעת היטב על מה אתה מדבר, ובהחלט יש לנו אתגרים לא פשוטים, אבל אני רוצה להגיד משהו כללי, אתם יודעים מתי מושב הוא מוצלח, כמו מתי שיעור הוא מוצלח, שהילדים נשארים בשיעור... לא רוצים ללכת! ‫-אז נגמור. אז הצטרפות ברגעים אלו. אבל זה שיח ש... זה שיח מאוד חשוב. ממש רק התחיל, והוא גם... הוא שייך לכל כך הרבה תחומים, זאת אומרת, בכל אחד מהמושבים, אני חושבת, יש נגיעה גם למושב הזה. בהחלט כן. והייחודיות של המושב הזה, זה האותנטיות שלו. כי אנחנו באמת, מי שהציג, היו אנשים שממש חיים את האוכלוסייה הזאת. ממש. בין אם כיזמים, כמנכלים או מנהלים של חברות, בין אם מרצים או סטודנטים, ואני ממש ממש שמחה על ההזדמנות הזאת. ואגב, ציפי, אני לא יודעת אם שמת לב, אבל אנג'לו, שהוא אחד המנהלים של הפרויקט, נכנס, למרות שהוא לא דובר עברית, הוא מפורטו, הוא נכנס כדי להגיד לנו שהוא פה ושהוא מחזק את ידינו. אז גם על זה אני שמחה. גם על זה אני שמחה. אז באמת תודה על ההזדמנות. אני דווקא רואה מצד אחד את האתגרים, אבל אני חושבת שיש פה העצה מטורפת לכלל האוכלוסיות. אני מכירה יותר באוכלוסייה החרדית בכלל, יש הרבה אתגרים, אבל יש פה גם הזדמנות מטורפת, זה בוסט של עשור שקיבל בתוך כמה חודשים אפשרות, ואין ספק שהעולם כבר לא יראה אותו דבר, לא בלמידה, וגם הילדים שלנו, אגב, אני כאימא לילדים, ראיתי את היתרונות וחסרונות של הדבר הזה, אז אני בנימה אופטימית מקווה שנטפל בסוגיות המטרידות שרלוונטיות לאוכלוסיות האלו, אבל גם שמי שיכל להרוויח מזה, והנה, גם אנחנו היום משתתפים בפאנל ככה, באונליין, בין לבין, תוך כדי, זה גם כיף. משהו שפעם היו אומרים לי, לא הייתי מצטרפת. אז